אוקיי, החברים שלי, שלום לכולם, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. אני פורץ אליכם בשידור חי, ואני מראה לכם שיש לי פה איזשהו לאופר שהגיע אליי בשנה שעברה, אם אני לא טועה, ב-19 או ב-16 לתשיעי. זה היבוא שהחבר שלי אייל הביא לי מהמזרח. יש פה דג איכות שנשאר להיות אצלי פה בהטלות. שבוע לאחר ההגעה שלו אליי כבר עבר למדור ההטלות. הוא עושה את זה בגדול וביפה מאוד. מה שכן, חיברתי לו הפעם לאופרדית גולדן ספוטדית אדומה, דגה נפלאה שנולדה פה אצלי מדור שני, מדור ראשון סליחה. היא בת שנתיים פחות חודש בערך, ועשתה 5 הטלות עם הדג הנדיר הזה. ההטלות לא היו מוצלחות כי כנראה היא הייתה צעירה מדי, אבל הנה הגיע גם הזמן שלה. הלאופרדים המיוחדים האלה מתחילים להטיל בגיל 2 בדרך כלל, והיא אפילו הקדימה בחודש. מה שכן, זה זוג מאוד מאוד יפה, צפוי להם דגיגים מטורפים. הם עשו פה הטלה קטנה, חמודה, אפשר לראות פה את הלערבות. היא העבירה אותם מהקונוס לספוג, לפילטר הספוג, וזה חמוד. עכשיו אני תמיד מציין שלארווה היא סך הכל לארווה, ואין לה כל משמעות למעט לארווה, והכל עוד פתוח, וזה יכול להתקלקל וזה יכול להחזיק, ואי אפשר לדעת מה קורה פה. אז אנחנו בעזרת השם נהיה אופטימיים, נגיד שבעזרת השם נעשה ונצליח שהכל יהיה בסדר, יעבור כשורה. אם כן, אני מפתיע לכם דגים פה באמת באמת ברמה מטורפת, הן מבחינת טקסטורה לפחות, מבחינת גוף, איך הם יטפלו, מבנה גוף, אני עדיין לא יודע, אבל הפוטנציאל קיים. אז שיהיה לנו וואוויה, ברכות, שמחות, אהבות, הפתעות ומתנות מאבא שבשמיים, מתנות טובות. תראה איזה יופי, תראה. תענוג. ממש לערבות. יפה מאוד, ממש יפה. יאללה, וואוויוו, שיהיה לנו רק בריאות.